והפרמיסה שלנו, שמו נקרא השם הרבי המערש. ניגנתם קודם את נחתחילה ריברה או זו? זה צריך הרבי על המערש, הרבי מכנה אותו נחתחילה ריברה. התחיל הריבר זה מידת הנצח שהוא תיקן. כתוב ששמואל הרמתי תיקן את מידת הנצח. מידת הנצח זה התחיל הריבר. וגם נצח ישראל לא ישקף לא ינחם, כי לא אדם עוד ינחם. ובעצם מידת הנצח זה הנצחיות של מלכות בית דוד. רמה קרני בשם. שמואל הוא משך גם את שאול וגם את דוד. אבל הנצחיות זה דוד המלך, דוד מלכו משיחה. דוד מלך ישראל חי וקיים. וזה הכוח שלו למשוח את בעצם את מלך המשיח. עכשיו יש רמז יפהפה של היום הולדת שלך היום, זה כף בית סיוון. אז כמה שווה כף בית סיוון? נעשה חשבון. כף בית סיוון. זה פשוט. זה 48. זה נצח. יש יום אחד בשנה שזה נצח. שזה כף בית סיוון. שזה היום. זה בדיוק התיקון של שמואל. צריך להבין יותר מה זה נצח. זה דיד הנוצח, כן? צריך לנצח את הסוף כל סוף, את כל כל המניעות וכל העיכובים, כל מה שעומד בפני הגאולה, בפני משיח. צריך לנצח את הכל. איך מנצחים? אז גם על ידי אמת. כף פת זה כף פת עצפה אנדור רייטה, שניתנה בחודש סיוון. יש גם משמעות מיוחדת לכף פת סיוון, שזה שייך למתן תורה. אז צריך לנצח מכוח התורה. אבל כתוב בחסידות, אנחנו אוהבים מאוד להסביר את זה, שנצח והוד זה נקרא בטוחות, בטוחות חוכמה. זה שתי בחינות של ביטחון בשם. יש ביטחון פעיל ויש ביטחון סביר. ביטחון פעיל זה שאתה קם ויוזם משהו שלא אמנו לך מה לעשות. אתה יוזם ועושה, כמו אברהם אבינו, יתהלך לפניי ויהיה תמים. את היהודי הראשון הוא יהודי בכך שהוא יוזם והוא כאילו מוביל את הקדוש ברוך הוא, התהלך לפניי והיה תמים. נוח זה רק את האלוקים התהלך נוח, שהוא זורם ביחד עם האלוקים בגמטרי הטבע. אבל מי שמוביל, מי שקם ומוביל זה אברהם אבינו, וזה גם שייך לפרשת שבוע, זה גם התיקון של חטא המרגלים כתוב. הרי הפרשה זה שלח לך, וכתוב שלח לך לדעתך, אני איני מצווה לך, אם תרצה שלח. נו, מה זה? כל דבר השם אומר למשה רבינו מה לעשות. מה זה שלח? בשביל, כתוב שבשביל, זה סוגיה גדולה בחסידות, בשביל לרשת את ארץ ישראל צריך לקחת יוזמה, גם משה רבינו. אני לא אומר לך, אם אתה רוצה, תעשה. ככה זה, אתה מבין שזה מה שצריך לעשות, תעשה אותו. עכשיו, זה בדיוק מה שמשה רבינו עשה, וגם מה שהוא דרש מהמרגלים, אבל המרגלים
נפלו, הם חטאו. כל העניין של ירושת הארץ ולהביא משיח צריך לקחת משהו, יוזמה של קדושה. והיוזמה של קדושה זה, קוראים לזה ביטחון פעיל. ביטחון סביר זה שאני בוטח שכל מה שהשם עושה זה הכי טוב, וטרחת גוד וציין גוד, תחשוב טוב, יהיה טוב. זה הוד, זה ביטחון סביר. אבל ביטחון פעיל זה שאני לוקח יוזמה. וזה מידת הנצח, כך מנצחים, בלי זה אי אפשר לנצח. בשביל זה השם ברא אותנו פה למטה, ושאלה מתורנה. יהודי הוא חלק אלוקו ממעל ממש. יש לו כוח ליזום, שוב, כמו אברהם אבינו, להוביל את המהלך של הקדוש ברוך הוא. אז אם כן, שוב, זה יום מאוד מיוחד, שזה יום הנצח של השנה, כף ב' סיוון, שזה בדיוק התיקון של שמואל. וגם נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להינחם. נעשה כמה זה ביחד. נצח ועוד שמואל. זה החשבון הכי פלאי. 525. זה כל ספירה לפי הקבלה יש שם קדוש, שם של הקדוש ברוך הוא. והשם הקדוש של ספירת הנצח, גם נצח והוד זה שם צפקות, שזה לשון צבא, צבאות השם. אבל הנצח זה הוויה צפקות, והוד זה אלוקים צפקות, זה כתוב בקבלה. והשם של הנצח זה הוויה צבקות. והוויה צבקות, שזה גם סיבות הוויה, זה בדיוק המספר הזה. זה שמואל נצח. את שמואל ינצח. שמואל יובל, איך הוא מנצח? זה הלכת חידה הריבה. שזה השלח לך, לדעתך. וצריך דעת חזקה, וצריך ללכת, יש הביטוי שבחסידות שלא תמיד אפשר לעבור על גשר של ברזל. את הביטחון הפעיל זה לפתוח גם שזה לא בטוח. כאילו שזה על פי טבע זה נראה שזה לא בטוח, זה לא גשר של ברזל, אבל הולכים על זה. ליזום, זה בדיוק מה שהרבי רוצה מהחסידים שלו. שהחסידים שלו זה בעלי מסירות נפש. והולכים לא תמיד על הבטוח, וזה הביטחון האמיתי שלהם. וככה הם מנצחים וככה הם מביאים את המשיח. אז עוד הפעם, השם זה השם צבקות. צבקות זה הנצח בעול השם, שם הוויה זה שם הרחמים. כתוב אי הוא בנצח, אי הוא זה תפארת, תפארת זה רחמים, כשהרחמים מאירים בתוך הנצח הזה הוויה צבקות, השם הזה שזה שמואל ועוד כף ב' סיוון. מה זה רחמים? אני צריך ליזום, אבל זה בא מאיזה כוח מניע בנפש, מאיפה אני יוזם? למה אני יוזם? אני יוזם בגלל שאני מרחם. אני מרחם על עם ישראל בגלות, צריך להוציא את עם ישראל מהגלות. יש וורד של אלתר רבי, רחמך רבים השם, גוד תפדיר עלי נסגלייס רחמונס, שאני מרחם על השכינה, מרחם על הקודש ברוך הוא, שגם כן שכינתה בגלותה. המידה הכי עצמית בנפש זה רחמים, זה שם הוויה.
והנצח, שזה הביטחון הפעיל לקחת יוזמה, זה הווי הצפקות, זאת אומרת שמתוך רחמים אני יוצא לקרב, צפקות. והקרב אצל הרבי זה לשון קירוב. יש קרב להילחם, יש קרב לקרב. בדיקר הקרב שלנו בתור חסידי חב"ד בכלל זה קרב של איך לקרב את כל עם ישראל וכל באי עולם לקודש ברוך הוא, לתורה. אז זה עניינים מאוד מאוד מכוונים של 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 השם שלך ושל היום הולדת. ואולי נאמר עוד משהו יפה מאוד. חוץ מזה שהרבי אמר שהוא הוא לכתחיל הריבר, שזה הביטחון הפעיל הזה. בחסידוס, בעזרת השם תלמד, כמו שעכשיו למדת טוב את המאמר הזה, תלמד הרבה הרבה מאמרים, והרבה מאמרים שהרבי אמר רש. הרבי פעם אמר שמי שרוצה להיות קשור אליי, שיומד את המאמרים של הרבי המערש, בגלל שאני לומד אותם. מי שרוצה להיות קשור אליי, שיומד מה שאני לומד, שאלו המאמרים של הרבי המערש. והחידוס שלו, את מה חידש הרבי המערש בחסידוס? החידוס שלו שהוא הראשון, הרבי הראשון שאמר המשכים. אתה יודע מה זה המשך. אחר כך מי שפיתח את זה מאוד מאוד זה הבן שלו, זה הרבי הראשון. אבל עד הרבי אמר שלא היה כזה מושג. יצור הרבי והמתרבי והצמר צדק. לא היו המשכים, היו מאמרים. כל מאמר זה קובע ברכה לעצמה, עניין בפני עצמו. אבל הרבי מראה שעשה מהמאמרים המשך. המשך זה גם כן נצח. נצח זה המשך, זה נמשך, נמשך בלי סוף. הנהי בכלל זה להמשיך את השפר למטה. אז בשביל להמשיך למטה, שזה מתחיל מהנצח, אז צריך גם בלימוד שלומדים, צריך המשך. כאילו, אני לא גומר מאמר וזהו, ומתחיל מאמר חדש, יש עוד מאמר, כי זה בעצם זה ספר. במקום מאמרים זה הופך להיות ספרים שלמים, שזה המשך. אז גם זה נקודה חשובה מאוד, ללמוד איך להמשיך. נצח זה להמשיך את העניין עד הסוף, עד גמירה. מתחילים, המתחיל מסוימים לגמור, וזה הגמור הזה, הגמר הטוב, זה גם זה שייך לשירת הנצח, שמתקן שמואל. הוא גמר את התכלית של הכניסה לארץ ישראל, שזה להמליך מלך, שום תשים עליך מלך. אז קודם זה שאול, שזה לא יחזיק מעמד, אבל זה חייב להיות קודם שאול. ואחר כך, על רקע שאול, בא דוד מלך המשיחה, שזה נצח יסוד, לא ישקר ולא ינחם, כאילו אדם הוא להינחם. אז גם שתזכה להרבה המשך, ההמשך הכי גדול של הרבי המערש, זה נקרא וככה. אז כדאי שתחשוב את זה, הזדמנות להם אבא. זה מאוד המשך וככה. כתוב שככה זה ראשי תיבות כתר, כל הכתרים, זה שם קדוש של אבא שם טוב. כשאומרים קדושת כתר, אז כתוב שצריך לכוון ככה. מה זה ככה? הזוי נית אנדרש. זה גם כן נצח. נצח זה ככה. ככה צריך להיות וככה אני עושה, וככה נביא את המשיח. זה בא מכתר כל הכתרים. אז זה ההמשך הגדול של הרבי המערש. וככה תוכלו אותו, שזהו.
פסוק של יציאת מצרים, כי הם יצאתך מארץ מצרים עלים נפלאות, של ציבות השם. לחיים לחיים, שתהיה חייל מסור וחייל שמח, עם שיר שמח לנצח, עיד הנוצח. לחיים לחיים לחיים. Didano tsa hay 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 le dai Didano tsa hay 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 bam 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 hay hay bam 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 Didano tsa hay hay bam bam le dai Didano tsa hay le dai bam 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 Hay ay ma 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 ay mai Didano ta ya ma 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 ay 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 ma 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 ya ma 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 Didano ta hay ma ma ir dai Didano ta Hay ridai ya mama ma ya mama ya mama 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 didano cha hay ridai didano cha hay ridai ya mama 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 didano cha דידנות. בין הרבים, אז הרבי מראה שהוא הנתם, עם השבעה רבים של חב"ד, זה כנגד הזאת, אז הרבי הוא המלכות, הרבי הקודם הוא יסוד. אז הרביעי, שהוא בעצם האמצעי של השבעה, זה הרבי המהר"ש, שזה ספירת הנצח, יחסד עד מלכות. כנראה שהצמח צדיק גם חשב על זה שהוא נתן לו את השם בין היתר. את המספר הזה על שם סוכות, אז הוא גם אתה כהן, אז גם את זה צריך לקשר לעניין. זה שווה שבע פעמים כהן, השם סוכות. אז גם שמואל היה לוי. יש בזה רמז גם של כהן. השם הזה, השם של הכל, זה התחדש בתחילת ספר שמואל על ידי חנה. מה? זה נגד משה ואהרון. כן, כן, נכון. יום משה ויום אהרון. זהו. תהיה כמו הרבי המהר"ש וכמו הרבי. וככה נביא את הגאולה.